הרמטיקו בלגן ביטבוקס 102 FM רדיו תל אביב. ועכשיו אני רוצה להגיד שלום לתום שדמי. אהלן. מה קורה גבר? מעולה, מה העניינים? בסדר, האמת היא שאני גם בעצמי לא האמנתי על מה אנחנו הולכים לדבר, אבל זה אדיר. אתם הולכים לשבור שיא גינס מחר, נכון? זה נכון. עכשיו ספר לנו למה שיא גינס הזה. אוקיי, זה הולך להיות שיא הגינס להתקהלות הגדולה ביותר של אנשים עם זקן זנב קוף. זקן זנב קוף, אוקיי. כן. מה זה זקן זנב קוף? כן. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה. נניח שיש לך קוף שיושב לך על הראש, נניח. והזנב שלו ככה מסתובב בשמחה ככה למטה, ואז הוא פתאום מקיף לך את הפה, ככה יורד למטה, מקיף לך את הפה, בעיגול כזה. אז זה כאילו השפם מתחבר לזקן מצד אחד ועולה עד הפאה לצד השני. כן, לא יורד, בוא נאמר, יותר קל להסביר שיורד מפה אחת, מקיף את הפה ולא מתחבר לצד השני. ככה יותר כזה עיגול כזה. אז יותר טוב, טוב, זה מגניב. בוא, כמה אנשים צריך כדי שיהיה שיא גינס פה בקטע הזה? כדי לשבור אותו צריך 100 איש. רגע, כאילו, יש איזה מקום שבו היה 99? כאילו, זה הקטע? או שאתם ראשונים פשוט? אנחנו, כמו שאתה יכול לחשוב על זה, לא היה כזה שיא לפני זה. אני יודע, תשמע, יש שיאים ממש הזויים בשיא גינס, יש מצב שזה יכול להיות אמיתי. כן, טוב. כן, תכף זה הולכת אמיתי, אבל במקור אין שיא כזה בכלל, זה סתם איזו יוזמה שניסינו לפנות אליהם, מסתבר שזה עבד, והם שאתה אמרו שמוכנים לקבל את זה כשיא, כל עוד נביא מינימום 100 איש. אוקיי, סתם, כאילו, מאיפה הרעיון הזה? מאיפה קיבלתם את הרעיון? אז ככה, יש איזה אתר, שנקרא themonkeytail.com, וכל מה שהוא עושה זה מתעסק עם השטות הזאת. זה פשוט אנשים, לא יודע, מעלים שם תמונות של עצמם עם הזקן קוף, ועוד אנשים אחרים רואים את זה. ובשלב הם גם עשו שיא קבוצתי, כזה סתם שכונה כזה של עצמם. השיא שם היה איזה 25 איש, אז אמרנו טוב, בוא נשבור את השיא הזה. מה, זה ואז אחרי גדול התחיל לי לפנות לגינס, ואולי נעשה משהו רשמי יותר. רגע, זה לא מלא בירוקרטיה כאילו לעשות שיא גינס? זה סופר בירוקרטי. וואי. רק להגיש את הטפסים, ועד שמקבלים את התשובה זה חודשיים, וכדי לאשר את השיא, אז או שאני מביא נציג לארץ, אבל זה עולה איזה 30,000 שקל שאין לי, או שצריך להביא עדים וצלמים ואנשים שימדדו זמן ממועדון ספורט רשמי, שימדדו שבמשך 5 דקות כולם יהיו באותו מקום. זה משהו ממש מורכב, מסתבר. אבל עברתם את זה, כאילו זה הכל בסדר, ואם באמת מגיעים 100 אנשים, אז זהו, זה שיא, זה מוכר. אז אנחנו שולחים את כל הטפסים, את כל האישורים, את כל ההחתמת עדים, הבאנו את העיגול למעצבי שיער שיהיו עדים, אתה יודע, ממש הבאנו הכל. מעולה. ואמרו לי בסדר. אז רגע, אז בדיוק הם מדפיסים את השלטים למחר. אז זהו, מתי ואיפה? מה, אם אנשים רוצים לבוא ולגלח את זקנם כזקן זנב קוף? לכל המאזינים שלום. מי שרוצה לבוא, אז מחר בספורטק תל אביב, בשעה 11 בבוקר, אתם יכולים להגיע עם זקן מלא אפילו, יהיו שם מעצבי שיער שיעצבו גם בשבילם של מוטי רובין, שיעצבו לכם את הזקן, אתם רק צריכים להגיע עם זקן מלא. אז כל מי שלא יתגלח איזה שבוע-שבועיים, שזה כנראה רוב הישראלים, פשוט יכול להגיע עם זקן, 5 דקות יעצבו לו את הזקן, טק נכנס, וזהו, באחת נוריד להם את הזקנים למי שלא רוצה להסתובב מזה אחרי זה. אחי, זה די מגניב האמת. יאללה, בהצלחה שיהיה, אני מקווה שיהיה מעל 100. ומי שרוצה שייכנס לזנב קוף בפייסבוק, כל הפרטים יהיו שמה. ואינשאללה, מחר נשבור שיא. סבבה, יאללה, בהצלחה, תודה. תום שדמי, היה לנו תענוג, תודה רבה. גם לי, יאללה ביי. ביי. טוב, זה עוד לא שמעתי, מודה, זה לא יצא לי, אבל זה מגניב. אם אתם רוצים להצטרף לשיא גינס, אז זה ההזדמנות שלכם נראה לי. יאללה, עכשיו סטיב מילר בנד, סרנייד.